שלום סיוון, הקיץ כאן, הטמפרטורות עולות, כמה טוב להיות בבית, במזגן, אבל לא בשביל החבר'ה האלה. ספר לנו מה הבאת לנו. ניחוחות של סתיו. סתיו, אנחנו באוגוסט. ניחוחות של ממש ככה. כי השבוע ראשונות החסידות הגיעו לאזור שלנו. כמה סתווי זה. אז אגמון החולה אתמול, ממש ביום שלישי בערב, נחתו 2,500 חסידות. כן, קיימת, עושה לנו מחווה, מוציא אותנו קצת לאוויר, הצח בחוץ, לא לשבת במזגנים, בית מחום פה נעים, לשמוע מוזיקה ברקע, מה צריך יותר מזה? מדובר בחזון, במעשה חלוצי שהגשמנו בעזרת שותפים, תומכים ונאמנים כמוכם, אנשי הקרן הקיימת לישראל. בכוונת קק"ל, ביחד עם גברת סיימון והתורמים האדיבים שהם קולגות שלכם בקנדה, להמשיך במסגרת הזאת, במסורת הזאת, ולהעניק מדי שנה מלגות לילדים כדי שהם יוכלו בין היתר להיעזר בהם לטובת התארגנות לקראת פתיחת שנת הלימודים. לחותם הציבורי והעולמי שהשאיר האסון. אתם, אנשי הקרן הקיימת, השכלתם להירתם ליוזמה ולמנף אותה תוך גיוס תרומה נוספת.